חברות וחברים, אני רוצה לברך מכל הלב את חבר הפרלמנט האירופי ארני ליץ, שהגיע לכאן מה-S&D גרופ. בבקשה, אפשר, זה בסדר גמור. מה-S&D גרופ, הפרלמנט האירופי, מה-SPD, מלווה על ידי ורנר פושרה ומיקי דריל, מהפרידריך הרברט. ארני, welcome to Israel, welcome to the Knesset. Thank you for the friendship of Germany and the European Parliament to Israel, and you are always welcome here to this house. חברות וחברים, תם סדר היום.